רוצה להציג? לפני חצי שעה. חצי שעה? בחור שיצאתי איתו חודשיים וחצי. אוקיי. ולא התכוונתי להמשיך איתו עוד הרבה זמן. אני חייבת לציין את הפרט הזה, כדי שלא יראה שהוא לא רצה לך. כי זה מאוד חשוב. לא, זה מאוד חשוב, זה רעת אותי. נו. בטלפון. בטלפון? אוקיי. בחדות ופתאומיות. וחוסר רגישות. ודאי שחרות אותי לזורק אותי. כן, זה כמו עם ג'ורג' בסיינפלד, שהוא יודע שמישהי רוצה לזרוק אותו, אז הוא צריך להגיד לה שהוא רוצה לזרוק אותה. ואם היא הייתה אומרת לו לפני שהיא אומרת לו, תקשיב, אני רוצה לזרוק אותך, הוא אומר לו, לא, לא. ואז ג'רי אומר לו, אבל לא רצת להיות איתה, מה אכפת לך, היא חסכה לך את זה. לא, אבל לא שהיא לא תזרוק אותי, שאני אזרוק אותה. זה בדיוק אותו סיפור. לא משנה, זה כל החיים זה אותו דבר, נו, אוקיי. וזהו, בעיה. היא לא רוצה להרגיש מושפלת, היא רוצה להרגיש, היא רוצה להרגיש את הבחירה, היא רוצה להרגיש. אני בחרתי לא לרצות אותו, אבל יכולתי לרצות אותו. כי אם היא תגיד, הוא לא רצה אותי, אז הייתי בצמצום, אבל אני לא רציתי אותו. אז כאילו, את אומרת, אני בתוך, אני מלך. הוא לא רצה אותי, אז אני עבד. אוקיי, אז מה הסיפור? אז הוא בטלפון אמר שהוא לא מעוניין. כן. ומה? וזהו, וככה... ישר האוטומט של הרגשות, של הכאב, פגיעה, של הכעס. אבל זה נכון, הרגשות והכעס הם נכונים. נכון. אז מה את רוצה? דברי. האמת? רוצה להרגיש יותר טוב? לא, תראי. שאת אומרת האמת שאת עוד פעם הולכת לצד אחד של המטבע. מצד אחד לא אכפת לך, ומצד שני כן אכפת לך, נכון? מצד אחד הוא עזר לי. מצד שלא אכפת לך, מצד שלא אכפת לך. אז אנחנו צריכים לעשות מסיבה. נכון. במצב שאכפת לך, אנחנו מדברים. אז אל תרבבי את הצדדים. אוקיי. כי אנחנו באים לדבר על הצד שאכפת לך, אבל זה מעטרה, אבל לא באמת אכפת לי. סלמה. אז אנחנו לא מטפלים בבעיה, אבל זה כמו בן אדם שפצוע, נגיד בדמים, דימום חלש. אז הורים לו, בוא ניקח אותך לבית חולים או משהו. הוא אומר, לא, אבל זה רק חלש, זה רק חלש. אז הוא אומר לו, טוב, אז אתה מוכן להמשיך את הסדר יום? חולי, זה לא יודע. אז אומרים לו, אתה מוכן אז להמשיך את החיים כרגיל? אומר, לא, אבל אני מדמם. אומרים לו, רגע, אז בוא אני אקח את הטיפול. אומר, לא, אבל זה רק חלש. אז אבל אתה תחליט. הבעיה של אנשים שלא סוגלים לספק. הבעיה שהם לא... הבעיה שיש להם קונפליקט בראש. הוא גם משחק את הדעורים שהכל טוב לו, והוא גם יודע שלא הכל טוב לו. זה העניין. אתה אומר למישהו טוב, אז בוא לרופא, לא, אני בריא. אבל אתה לא באמת בריא. אתה תכף, אז אומרים לך, בוא תעבוד לו, אבל אני חולה. אבל אמרנו שאתה תחליט, אתה לא בריא. הבעיה היא שהוא סיפק לי משהו... אחת מהבעיות, בואי נהיה יותר אופטימיים, אחת מהבעיות. אוקיי, אחת הבעיות, אבל אני חושבת שמהרציניות בחיים שלי, הוא כבר עלה פה, ורשם את זה בפנקס הווירטואל שצריך לשאול. אוקיי. ושהוא סיפק לי איזו תחושה של אהבה והערכה שאני לא מצליחה לספק לעצמי. אוקיי. והיה לי איזה סוג של ביטחון איתו, כמה שהוא היה לא זה ולא זה ולא זה, היה לי איזה ביטחון איתו שגרם לי לפרוח ולהרגיש טוב עם עצמי ולחקור את העולם, וברגע שהוא לקח לי את זה, אז שוב אני במקום שחוסר. הוא לקח לך את זה? כן. הוא לקח ממך, לא יודע, אני לקח ממך. הוא לקח לך את זה? איבד את זה, הוא לא רוצה, ואיבד את זה. כן. את כאילו רוצה להשיג אהבה גדולה, וכשהייתי איתו השגת אהבה חלקית, ועכשיו באו את החלקי לקחו לך, כאילו ניפצו לך את החלום. על החלום. היה לה רגיעות, היה לה רגיעה מסוימת מהרצון הזה כגחור. על החלום, היה לה חלום ולקחו לה אותו, נפצו לה את החלום. כן, החלום שלי לא היה. לא, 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 לא איתו, לא איתו. היה לה חלום שאולי אני אהיה, אולי איתו, איך אתה יודע, אולי, כחלום. ואז כל פעם שקפצה לך המחשבה שאומרת לך, רגע, אבל איך אתה יכולה להיות מאושרת איתו? אז הדחקת אותה, אמרת, לא, לא, זה רק חלום, זה רק חלום, אל תפרו לי לחלום, כאילו, אני חולמת, אל תעיר אותי, אני מבינה שזה חלום, אבל תן לי להשלות את עצמי, מה, אתה חייב לפצי את החלום? אז פתאום הוא עושה לך טוק טוק, תתעוררי, החלום נגמר. כן. אז לא רע לך מזה שהוא עזב אותך, רע לך מזה שהחלום שלך נגמר בכלל. מה את אומרת? זה נכון, גם. זה גם נכון. מה לא נכון? היא עכשיו רוצה לי עם הגם, כן. מה לא נכון? שגם באמת היו לי מין פנטזיות כאלה שהרגיעו אותי, שעליהם הרחלות. אוקיי. בואי נתקדם קדימה. מה יכולים לגרום לך להרגיש יותר טוב? בואי נעשה אסטרטגיה הפוכה. לא לרצות. אולי מה שיכול לגרום לך להרגיש יותר טוב,
זה אם תרגיש יותר רע. מה דעתך על זה? בוא ננסה לגרום לך להרגיש יותר רע, ואולי זה גרום לך להרגיש יותר טובה. תראי, כשבן אדם פצוע, אז הוא ישר הולך לחפש תרופה. כשרע לו, הוא ישר הולך, טוב, מה אני יכול לעשות כדי להרגיש טוב? נכון? בוא נעשה אסטרטגיה הפוכה. מה אני יכול לעשות כדי להרגיש רע? חבר אותי לכאב שלי. לא, לא נחפ... כן, נלחץ. זה בואו עד שעה שהוא ירד אותך שתרגיע אותו. זה הסיפור. עכשיו, תסתכלי. יש פה בעיה מאוד רצינית. שהיא גם לא קיימת, זה הצד הטוב, וגם אם היא כבר קיימת, אז אין לה פתרון. עכשיו, הנושא פשוט, את מחפשת אהבה באופן כללי. באופן כללי, מה זה אהבה? את רוצה להרגיש שאוהבים אותך, את רוצה להרגיש שאת אוהבת. זה שני דברים. אם את רק אוהבת ולא אוהבים אותך, זה לא מספיק טוב. אם אוהבים אותך ואת לא אוהבת, זה לא מספיק טוב. את רוצה גם שאת אוהבי. וגם שאוהבו אותך, ואת גם רוצה שזה יהיה בלי תנאים, ואת גם רוצה שזה יהיה כמה שיותר. את רוצה פעם אחת לחוות אהבה מדו-כיווני, גם להרגיש שאוהבים אותך במוחלטות. אבל מה זה מוחלטות? מוחלטות, כי לא משנה מה את עושה, אוהבים אותך. כי זאת אומרת, גם אם אני אשתגע, מישהו אוהב אותי. אוקיי, ואת גם רוצה להרגיש שאת אוהבת מישהו, שאת כאילו את כל כולך נותנת למעלה, שאת כאילו אחד איתו, אוקיי? שכאילו הוא, שאת אוהבת אותו ב... עכשיו, בעיקרון, את רוצה לאהוב את המציאות עד לרמה כזאת שלא תבטיל כבר יותר בין אהבה לסינה. את כאילו רוצה את האינסוף, את המוחלט. את רוצה לאהוב את המציאות כמו שהיא אוהבת את עצמה בתכלס. לפחות. כמו שהמציאות אוהבת את עצמה? כן, זאת אומרת, לו יצויר של המציאות, זה התודעה העצמית, היא אוהבת את עצמה. אז את רוצה לאהוב את המציאות כאילו את רוצה, כי המציאות, נגיד, לא מציבה תנאים לעצמה. הכל מושלם בעיניה, כי זה הכל היא. נכון? המציאות לא יכולה לקטר למה יש פה שמש, למה עובד גשם. מה זאת אומרת? אני עושה את הגשם, על מה אני מקטרת? נכון? אפשר להפוך תמיד. הרעיון הוא שאת רוצה להגיע למוחלט. את רוצה להגיע למוחלט. אלא מה? עכשיו, את רוצה להגיע עכשיו, את רוצה להגיע עכשיו, את לא צריכה, את לא רוצה, כאילו בראש שלך לאהוב מישהו, או שמישהו יאהב אותך. מה שחשוב לך זה הרגש. את רוצה להרגיש את התחושה הזאת, את רוצה להרגיש שאת אוהבת, אוקיי? את כאילו, זה סוג של תחושה הרי. את כאילו רוצה שיהיה לך תחושה בתוכך, אני אוהבת בלי תנאים. תחושה בתוכך, אוהבים אותי, מקבלים אותי איך שאני as is. את רוצה, את רוצה שמישהו ירגיש. סגור, סגור אותו, מה יכול להיות? את רוצה להרגיש תחושה וחוויה. סגור את זה עד שיתה. את רוצה, תראי, בעולם שלנו, בכל דבר יש חסרונות. זה אנחנו מכירים כבר את הסיפור, חסרונות. השולחן לא מושלם כי הוא לא כיסא, כי הוא לא זה. בק יש חסרונות כי את לא כל מה שאת לא. עכשיו, כל שום דבר בעולם הוא לא מושלם. ולכן, יש פה שתי בעיות. א' כל, אף אחד לא מסוגל לאהוב אותך איך שאת, כי יש בה חסרונות. ב' כל, את לא מסוגלת לאהוב אף אחד איך שהוא, כי יש בכל אחד חסרונות. עכשיו, מה שאת מייחלת יותר מעכשיו, את כן יכולה לאהוב באופן יחסי, ושאהבו אותך באופן יחסי. אבל לא, את רוצה אהבה מיוחדת, את רוצה שמישהו יחשוב שאת מושלמת. ואת, כאילו, את רוצה לחוות רגש, להרגיש שמישהו חושב שאת מושלמת. זאת אומרת, שמישהו מצליח לראות אותך איך שאת, ולא לראות בך שום חיסרון. שום חיסרון, לראות אותך מושלמת, ובנושא, כאילו, עכשיו, את לא צריכה שהוא יחשור שאת מושלמת, את צריכה להרגיש שמישהו חושב שאת מושלמת. את כאילו רוצה את התחושה של חושבים שאני מושלמת. ולמי, משהו גורם לך להרגיש שגם הוא חושב שאת מושלמת. ובנוסף, את גם רוצה לאהוב, את גם רוצה להרגיש שמישהו מושלם. עכשיו, זה לא שאת אומרת, אני רוצה לאהוב אותו, שהוא יחשוב שהוא מושלם, אלא שהוא עניין איתו. את רוצה לחוות שמשהו מושלם. זאת אומרת, כל החיים שלי בעבודה יש לי חסרונות, בבריאות יש לי חסרונות, אז אני רוצה איזה פינה, איזה מקום, איזה אהבה, משהו שאני ארגיש שהדבר הזה מושלם. כאילו, זאת אומרת, אני רוצה לחוות שלמות. ואני גם רוצה שגם הדבר השני יחווה כלפיי שלמות. למה? כי אם הוא, כי אם אני ארגיש שהוא לא אוהב אותי, אז אני לא מספיק אוהבת אותו. אבל בסופו של תהליך, מה שזה אומר, שאת רוצה את רוצה פעם אחת בחיים שלך
לתת נשימה עמוקה ולהירדע. זה בתכלס מה שאת רוצה. כאילו פעם אחת להגיד, זהו, סיימתי, הכל מושלם, נגמר. פעם אחת. כאילו להשתחרר מכל הרצונות, מה יהיה, מה היה, מה עשיתי משהו, מה יעשה, מה יהיה. זהו. פעם אחת להיות כאילו רגוע. פעם אחת שאת אומרת, זה מושלם. זהו, מושלם, סגור, סופי. לא, כאילו, אבל מושלם לא הכוונה אל תשנה לי. פירושו, גם אם אתה משנה, גם אתה לא אומר מושלם. כי אם אתה אומר, אל תשנה לי, אז זה לא מושלם, כי אתה מפחד שישנו לך. אני בן אדם אומר, תראה, זה מושלם, אל תיגע. אז זה לא מושלם, כי זה יכול להשתנות. מושלם, מושלם, פירושו, אתה יודע, זה מושלם, כולל האפשרות שהוא ישתנה. אז הכל מושלם. עכשיו, הזוגיות... גם כשהוא עושה, לא תיגע, גם זה מושלם. אז אתה יכול להגיד שכל חיסרון מושלם. אלא עכשיו, בזוגיות זה הדבר הכי קרוב לזה. עכשיו, את מחפשת את התחושות, את כאילו מצאת דרך איך למצוא תחושות של, את התחושות של השלמות. כי באופן יחסי, בזוגיות, את יותר אוהבת, את כאילו, מה הרעיון של זוגיות ואהבה, שעל כל פשעים תחסי אהבה, זאת אומרת, בן אדם מגיל, אם הוא ידבר עליי ככה, אני לא אקבל את זה, אבל הוא, אני כל כך אוהבת אותו, שאני אקבל גם את זה. זאת אומרת, הזוגיות זה בעצם המקום שבו, מה שכתוב בספר, הצורה הופכת להיות המהות, והמהות הופכת להיות הצורה. מה זאת אומרת? שהאחד מתחבר עם הצורה המצומצמת. זאת אומרת שהאהבה המוחלטת מתלבשת על דבר יחסי. עכשיו, מה שקורה זה שאת רוצה את זה. עכשיו, בנוסף, את גם לא מספיק רוצה את זה. אוקיי, זה רצון כללי שיש לך כבן אדם. עכשיו, בו זמנית, במקביל לזה שאת רוצה את התחושה הזאת, במקביל לזה את גם לא מספיק רוצה אותה. למה את לא מספיק רוצה אותה? זה שאלה כזאת, אבל את לא מספיק רוצה אותה. את לא מספיק רוצה אותה גם כי יש לך אותה. בסדר? כי באופן יחסי יש לך אותה. מהצד שיש לך אותה, את לא רוצה אותה. מהצד שאין לך אותה, את כן רוצה אותה. עכשיו, בכל מקרה, אני יכול להביא לך נוסחה שתוכל להביא אותך למצב שבו גם תרגישי אהבה וגם תרגישי נאהבת. עכשיו, מה זאת אומרת, תרגישי אהבה, תרגישי נאהבת? בשלמות שאין שלמות אחריה. עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת, גם תרגישי שאת אוהבת את כל מה שישנו ואת כל מה שאיננו בלי תנאים, וגם תרגישי, באמת תרגישי, שכל מה שישנו ושכל מה שאיננו אוהב אותך בלי תנאים. איך עושים את זה? על ידי שמשתגעים בעיקרון. כי אם אני מבינה שיש בזה חיסרון, אז אני חסרה את זה, והוא חסר אותי, אז הוא לא אוהב אותי, אני אוהבת אותו, ויש חסרון ובאת חיסרון. ואין לזה, אין דרך לצאת מזה בעיקרון, אוקיי? אם יש לי שכל ויש לי תודעה וזה וזה, אז אתה, ככל שאתה יותר קרוב, עכשיו זאת אומרת, זה גם באופן יחסי, ככל שאתה יותר חושב שמשהו שונה ממשהו, אז יש יותר שינויים, יש יותר חסרונות, אז אתה יותר רחוק מהמקום של הבלי תנאים. עכשיו, בעיקרון, אני יכול לנגיד להביא אותך למצב שבו תאהבי את הכל בלי תנאים. איך? על ידי שהמוח שלך יסתובב בו משהו, אז כל דבר תראי בו את סך כל הדברים, ואז תאהבי את הכל באופן שווה. אוקיי? עכשיו, אלא מה?